נושא שלא מעט ביקשו ממני, הנה 3 טיפים לשכיבות צמיחה בעמידת ידיים, שכנראה עוד לא שמעתם עליהם. 2 הטיפים הראשונים הולכים לעסוק בתנועה עצמה, והטיפ השלישי הולך לעזור לכם להבין איך לממש את הטיפים האלה בצורה יעילה וטובה. אז הדבר הראשון שאני ארצה לעבוד עליו זה הירידה. נרצה לשים איזושהי מטרה גבוהה לגעת בה עם האף, ובכל פעם נוריד את המטרה יותר ויותר, עד שנוכל להגיע לרצפה מבלי ליפול בעמידת ידיים. הטיפ השני מתייחס לעלייה, ותרגיל שאני נורא ממליץ ללמוד, יהיה פייק פרס בידיים כפופות. בהתחלה נבצע את זה עם פיסוק, אחר כך עם רגליים סגורות, ונלמד להשתמש בתנופה של הרגליים שתטיס אותנו למעלה ותעזור לנו לדחוף את השכיבת צמיחה הזאת. אחרי שביצענו ירידה טובה ועלייה טובה, אנחנו נרצה לחבר את שתי התנועות ביחד, כמובן זה ייקח הרבה זמן, ולכן הטיפ השלישי עוסק בתדירות. צריך להבין שתרגילים עם הרבה מאוד טכניקה, דורשים הרבה מאוד חזרות, עד שאנחנו באמת קולטים אותם, ולכן נרצה לבצע אותם מבחינתי כל יום בין 5 ל-20 ניסיונות, עד שאנחנו באמת מצליחים לקלוט את התנועה ולבצע אותה בחופשיות. אני מקווה שלקחתם משהו מהסרטון, ואני אשמח אם תאהבו את הסרטון ותעקבו לעוד טיפים. בהצלחה.